ופורים קטן, זה, כשיש שנה מעוברת ויש לנו פעמיים אדר, אדר א' ואדר ב', אז יש פורים קטן, והערב אנחנו חוגגים את פורים קטן, מציינים אותו, זה סוג של מיני חג כזה, חגונצ'י כזה, שבעצם בפועל, ברמה המעשית, לא אומרים בו מי שמתפלל, לא אומר בו תחנון החנון, ואין הספדים. ברמה הפנימית יש דיון בהלכה, מה המקום של, של פורים קטן, והרמה, רבי משה ישראלי שומר, שטוב לב משתה תמיד. זאת אומרת, אחת הסיבות למה כן לחגוג את פורים קטן, כי טוב לב משתה תמיד. מה הוא אומר? הוא אומר פה משהו מאוד חזק. טוב לב משתה תמיד, זה מביא ממשלי. ומה הוא אומר? הוא אומר, אחת המסקנות שעולות מפורים קטן, שצריכים להיות אקטיביים בחיפוש אחר סיבות לשמחה. זאת אומרת, אנשים כל כך קל להם למצוא סיבות למה להיות עצובים. כל כך קל להם לחפש למה משהו לא הצליח וההוא לא הלך כמו שצריך. כל הזמן יש איזו סיבה למה להעכיר לי את היום. פה עם קטן, אחד המסרים שלו, הראשון, תכף נמצא עוד שניים-שלושה, הראשון אומר, תהיה אקטיבי בלחפש למה להיות שמח. טוב לב משתה תמיד. הכוונה פה במשתה היא לא משתה של עוללות, היא משתה של שמחה. זאת אומרת, להרבות קצת בשמחה ובדברים שמשמחים את האדם, לפעמים גם בדברים הגשמים. טוב לב משתה תמיד, זה אומר, בכל מקום צריך למצוא איזה משהו אקטיבי, סיבה אקטיבית, למה להיות שמח. מי שמסתכל טוב בחיים שלו, לא יהיה מציאות שלא ימצא משהו, סיבה טובה להיות שמח. אני, אני בדיוק עכשיו קראתי ממש אה, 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 נאום בין 25 שנה, 25 שנה ל, ל, לרב משה רובין, רב מיוחד בשואה, הוא 25 שנה לרבנות שלו בפולין, באיזה עיירה בפולין, ואת הנאום הוא נשא ממש ב... חשוון 1945, תש"ה, והוא נושא נאום, מתקבצים סביבו בבוקרשט, מאות אנשים, לרגל 25 שנה לנשיאות שלו, ובתוך הנאום הוא מוצא סיבות לשמחה. ואני חושב, כמה זה, חודש? חודשיים אחרי סיום מלחמת העולם השנייה? סיום מלח... אחרי השואה? אתם יודעים ששיא הלחץ ברציחות היו, כולם מכירים ברגעים האחרונים של, של המלחמה, הנאצים לא ויתרו? אתה אומר, בואנה, הוא מחפש סיבות, ואני מתאר לעצמי את הסיטואציה, אירופה, רומניה, חודש אחרי השואה, אתה יוצא מבולבל, אתה כאילו יוצא לעולם, מה, לאן הולכים? מה עושים מפה? איך העולם נראה? איך מסתדרים? מה... והנאום שלו מלא תקווה ושמחה. זאת אומרת, טוב לב משתה תמיד, בכל סיטואציה, לחפש סיבות. למה להיות שמח? למה המקום בבוקר להיות שמח? שזה הופך על פניו את החיים, זה דבר ראשון. ואז הגמרא אומרת על טוב לב משתה תמיד, משהו שקשור מאוד לכוח הבינה, שהיא במרכז השיעור שלנו היום, אומרת, מי זה טוב לב משתה תמיד? מי יכול להיות באמת בתנועה של שמחה, תמידית, תנועה של הרחבה? כי הרי מה עושה המשתה? שתייה, מה היא עושה? היא מרחיבה, אתה שוכח קצת מהצהרות, היא מרחיבה לך את הדעת. זה שדעתו רחבה. זאת אומרת, טוב לב משתה תמיד, זה שדעתו רחבה. ומי דעתו רחבה? מסביר רש"י, זה הפירוש של רש"י, זה ששמח בחלקו. ובקהל, שיחה של הרבי מלובביץ' שמקשרת, זה ששמח בחלקו, זה שדעתו רחבה הוא זה ששמח בחלקו. זאת אומרת, מי ששמח בסיטואציה שלו, במקום שלו, אז הוא זה שבעצם דעתו רחבה. וצריך לראות מה זה דעה רחבה. דעה רחבה זה, זה ביטוי כל כך יפה. שהוא מבטא את ה, בסופו של דבר את הנפקא מינא, את המה זו בינה? מה זה דעה רחבה? יש עוד ציטוט יפה שאומרים הפיוט של ראש השנה ויום הכיפורים, עד ראש השנה וביום הכיפורים אומרים בנעילה, מרובים צורכי עמך ודעתם קצרה. אחד הפירושים הנפוצים, מרובים צורכי עמך, הצרכים שלי מרובים, למה? כי דעתי קצרה. למה דעתו של אדם... היא לא רחבה. למה הוא לא מצליח לשמוח? למה? משתי סיבות עיקריות. אחת, הוא לא מעריך מספיק את המקום שלו, את המהות שלו, את השליחות שלו, את התפקיד שלו, ואז הוא רוצה משהו אחר, ובדרך כלל המשהו אחר הזה יהיה עולם הגשמי. חסר לי בגשמיות, והוא אף פעם לא יהיה מרוצה, הוא יגיע לחדר במלון, הוא רוצה להחליף את החדר במלון, הוא יגיע למקום, הוא רוצה להחליף... כאילו, לא, אף פעם לא תהיה לו מנוחת נפש. והדעה הרחבה, מה זה דעה רחבה? זו דעה שמצליחה... להתעלות מעל הגשמי ולראות את הדברים בצורה יותר רחבה. מה עושה דעה רחבה? דעת, נדבר בהרחבה על כוח הדעת, זה כוח ההתקשרות. ההרחבה של הדעת זו הבינה. זאת אומרת, הדעת היא כלי עכשיו לקלוט הרבה בינה. זאת אומרת, מה זה לקלוט? לקלוט עכשיו שיש לי במקום שלי, יש לי תפקיד, ויש לי שליחות, ויש לי מהות, ואני לא מתנכר למהות שלי. זה לא אומר שלפעמים אדם לא צריך להחליף את מקומו. ודאי, אבל גם בעת שהוא מחליף את מקומו, יש לו סיבה, יש לו דעה רחבה, ויש לו סיבה להיות שמח בזה. זה לא אומר שלא צריך להחליף עבודה או מקום או מקום מגורים, לפעמים צריך. אבל התנועה שלי היא מתוך דעה רחבה, וכשהדעה הרחבה, הגשמיות, הדברים הקטנים, לא כל כך תופסים מקום אצלו. שמעתי איזה פעם משפט שאדם מתגשם כשהוא מתחיל להעיר בכל דבר ועניין לבת הזוג שלו בעניינים. כאילו... יורד לקטנות כל הזמן, זאת אומרת שהוא יותר מדי מתגשם. אז דעתו לא רחבה. כפשטות, אתה רואה מה זה דעה רחבה? שאתה מסתכל בהשקפה רחבה על הדברים. שיש לך דעה רחבה על החיים. דעה רחבה מכילה יותר, מכילה יותר פרטים, מכילה יותר מורכבויות. אז, אז מה, מה אומר פה הרמה ומה הפירוש הפנימי? פורים קטן מלמד אותנו כמה דברים. אחד, צריכים להיות אקטיביים בחיפוש אחר שמחה. שמחה זה לא איזה על הדרך בוא נהיה שמחים. אתה חייב להיות אקטיבי בזה, לחפש את הסיבה, ואם יש סיבה, צריכים להיות שמחים למה כל כך בקלות אתה מוצא סיבות, מוצאים סיבות למה להיות uh, עצובים? כל כך בקלות אתה, אתה מוצא סיבות למה, ל�, ל�, למה להיות עצוב. למה? תהיה אקטיבי בלמצוא סיבה להיות שמחה שמח. אחד. שתיים, אמרנו, השמחה תלויה במה? בדעה רחבה. אין אדם שהוא שמח עם דעה מצומצמת. דעה מצומצמת מורידה אותו לקטנות העולם, לדברים הכי קטנים. הוא כל הזמן במלחמות על הדברים הקטנים. אז אתה לא יכול להיות עם, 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 עם דעה מצומצמת ושמח בו זמנית. ודעה רחבה באה מאיפה? מזה שאדם מכיר במהות שלו, מכיר את הערך שלו, מכיר את המקום שלו, מכיר שיש לו ערך, מכיר שיש לו תפקיד. ורק שם באה לו דעה רחבה. וכשיש לו דעה רחבה, זה קשור בהכרח לזה שהוא לא כל היום רודף אחרי מותרות ומה שחסר לו. זה, זה, הרמב"ן אומר את זה. כאילו, אנשים עושים את עצמם עניים. כפשוטו, כל, כל אחד יכול להבין את זה. לקח עוד משכנתה ועוד הלוואה בשביל לשפץ את האמבטיה. אוקיי, אני לא רוצה להיות ביקורתי עכשיו ולהישמע איזה מוסרניק. בסופו <laughs> של דבר הוא בלחץ אמים בגלל שהוא שיפץ את האמבטיה. זו התוצאה הסופית. אז תגיד, אחלה, לי יש לי אמבטיה יפה כמו במלון הילטון. אבל בסוף שיבדת את עצמך למעלה אמבטיה. אז, אז, אז אוקיי, אז אני, אני נשמע מספיק מוסרניק, אבל, אבל זה הרעיון של פורים קטן, והוא ממלא אותנו בתודעת שמחה. והוא שולח לקראת, אומרים, זה הקטן גדול יהיה. זאת אומרת, הפורים הקטן עוד יהיה פורים גדול, אז, אז התובנה הראשונה זה תמצא כבר עכשיו סיבות להיות שמח.